נעסוק היום, האם כשחל ליל המילה ביום שבת, אתם יודעים, כשחל לידה ביום שבת והכל תקין, גם הברית היא נעשית בשבת. גדולה מילה שדוחה את השבת. ככה למדנו גם במסכת שבת, בפרק רבי אליעזר דמילה, כך גם למדנו במשנה במסכת נדרים בסוף פרק ג' בדף למד א' עמוד ב'. גדולה מילה שדוחה את השבת. תראה השבת כמה הכוח שלה, מילה דוחה אפילו אותה. שכן נחרטו על הברית מילה 13 בריתות. תראה מה הכוח של ברית. שברית דוחה את השבת. אתה עושה את החיתוך, ואתה עושה את הפריאה, ואתה עושה את המציצה. ואנחנו נוהגים שאפילו תעורלה אנחנו שמים בתוך הכלי. יש מחמירים ש... ויש כאלה שאוסרים לקחת את העורלה, אלא משאירים את הסכין, תבוא לבית הכנסת במנחה, אתה רואה את הכלים של המוהל, עדיין נשארים כך. הרבה מבני אשכנז ככה נוהגים, לא נוגעים בסכין של הברית אחרי המילה, לא נוגעים בעורלה, גם לא הופכים אותה. אבל המנהג שלנו לא כך, אלא אנחנו גם הופכים את העורלה, והכל רק לא קוברים באפר משום איסור, משום איסור של שבת. אבל שאר הדברים, כל צורכי המילה, אנחנו עושים אותה בשבת. אז אם כך, השאלה שאנחנו נדון עליה היום, מה קורה בליל הברית? איך תעשה את ליל הברית? היה אחד פעם, התקשר אליי, יום שישי. אמר לי, תשמע, כבוד הרב, אני רוצה שאתה תבוא לעשות לנו את הברית יצחק. בהתחלה, לפני כמה שנים, הייתי עוד הולך. היום אני כמעט ולא הולך. אבל אז בזמנו הייתי הולך. הולך הרבה. הרבה חזרו בתשובה מהלילות הברית האלה. למה אני לא הולך היום? אין זמן. פשוט אתה לא מספיק. כבר אתה רוצה לעסוק בתורה, ואתה לא מספיק. אז אני משתדל שהזיכוי הרבים יוצא בשיעורי תורה ולילות הברית נשאיר לאחרים שישתדלו לעשות את זה, ואני מקווה שיעשו את זה בצורה יפה, לשיר להם, לענג אותם, לשמח אותם. פעמים גם היום יוצא לי, אבל זה נדיר מאוד. אז אחד התקשר אליי, אמר לי, תראה, אני רוצה שתבוא ליל הברית, ליל שבת, ויהיה זיכוי הרבים. אמרתי לו, באמת? כמה יבואו? ולי מה? החברים שלי מחיפה יבואו, אמרו יבואו ליל שבת. למה ליל הברית? אמרו הדודים יבואו מהמושבים, אז זה הסבתא תבוא מהקיבוץ. אמרתי לו, תגיד, ליל הברית, ליל השמירה של התינוק של הילד שלך, אתה רוצה שלא יחללו את השבת? אם יום הברית חל בשבת ויהיה חילול שבת מהברית, נחלקו גדולי עולם, מרן הרב אלישיב, מרן הרב עובדיה, הרב מודריך אליהו, גדולי ישראל, הרב אוסנר, נחלקו האם לדחות את זה ליום ראשון או לא לדחות את זה ליום ראשון. אתה רוצה לבוא להגיד לי שיעשו בליל הברית? יבואו להללו את השבת על מנהג ישראל, מנהג ישראל תורה, אבל מה, מכם חי ישראל? עם ישראל צדיקים, לא יודעים, הסברתי לו את העניין בצורה טובה, בצורה נעימה, וסבר וקיבל. אז השאלה שלנו, ברוך השם, כולם שומרים שבת, כולם לומדים תורה, השאלה אם אנחנו עושים את ליל המילה בליל שבת. הרי כבר למדנו בכמה שיעורים, כמה גדולה היא הלילה הזאת לעסוק בתורה כל הלילה. יצא לי בשבועיים האחרונים, בבריתות שעשיתי, שביקשו שנבוא שם ויהיה לימוד כל הלילה, הביאו 10 לומדים, יותר מ10 לומדים. גם שבוע שעבר היה לי את זה ביום רביעי, גם שבוע לפני ביום שני, יצא לי להיות בשני בתים. פה בירושלים, בבריתות שאני עשיתי, עשו לימוד כל הלילה, הביאו יותר מ10 לומדים. אגיד לכם את האמת, מעין עולם הבא. באנו מחצות הלילה, קצת קודם חצות, ועסק התורה כל הלילה, ממש עד עמוד השחר. זה כל כך נפלא, זה כל כך מבורך, זה דבר מדהים, ואתה אומר, יש אנשים שעושים, שאלת מוישה, בטח שעושים. אז נכון, מתי מצווה, אבל עושים. תדע לך שעושים את זה, וזה נפלא מאוד, וזה שמירה לתינוק. מה קורה בליל שבת? אם חלל הברית בליל שבת, האם אנחנו עושים את הלימוד בליל המילה או לא עושים? למה שלא נעשה? לכאורה, מה ההבדל? אלא צד אחד לומר שאולי לא צריך בכלל לעשות ליל שמירה בשבת, כי אנחנו יודעים שבשבת קודש לא אומרים ואורח ומכפר עוון. אז הזוהר הקדוש מתייחס לזה בכמה וכמה מקומות, למה לא אומרים את הפסוקים של ואורח ו... תראו למשל בזוהר בדף י' ז', בתחילת הזוהר הקדוש בחלק א' בדף י' ז', דוגמה, רק נקדתי דוגמה, זה מובא בזוהר בכמה וכמה מקומות, למה לא אומרים פסוקים של ואורח ו... בליל שבת? כי והוא רחום, זה בשביל שמירה. ובשבת אין מזיקין. אם בשבת אין מזיקין, ממילא לא צריך שמירה. למה אנחנו עושים הרי לימוד בליל המילה, אמרנו? כי אנחנו עושים את זה בשביל שמירה. אבל ייתכן לומר שבליל שבת לא צריך לעשות שמירה, לא לתינוק ולא ליולדת. אם נאמר שהטעם של ליל המילה זה לא בגלל ליל שמירה, אלא זה בשביל שיהיה סיוע לתינוק, שיהיה קדוש, שיהיה טהור, שהוא מתחיל את החיים שלו בקדושה וטהרה, שעוסקים אצלו בתורה כל הלילה, והאוזניים שלו קולטות דברי תורה,
מגיל קטן, כמו שלמדנו בירושלמי בתחילת מסכת יבמות בפרק א', שירושלמי כותב שכשראתה עוד, כשראה רבי דוסה בן ארקינס את אם את רבי יהושע בן חנניה, אמר לו, אתה הוא יהושע בן חנניה שאימא שלך הייתה מביאה אותך בגיל קטן לבית של לשמוע דברי תורה, היו מביאים אותך לבית המדרש שהאוזניים שלך יקלטו בדברי תורה, לשון רשי בפרקי אבות על אשרי הולדתו, שונה קצת מדברי הירושלמי, לא ניכנס לזה כרגע, אבל מפורש גם בזוהר הקדוש, בזוהר חדש פרשת בראשית, הזוהר הקדוש כותב שמה בדף תתוו, שמה מעשה נפלא מאוד, שהזוהר הקדוש כותב שהאדם קולט אפילו במעי אמו, הוא קולט מה אבא שלו ואמא שלו מדברים, איזה דברי תורה אתה שם לו, או דברי הבל, גם זה האדם שומע, אגיד לאדם משיחו, כמו שכתוב בגמרא בחגיגת דף עמוד ב'. ולכן אנחנו כשרואים את הלימוד הזה, אם הלימוד בליל המילה זה בגלל שמירה, אז טוב, אז בוא נגיד שלא צריך שמירה לתינוק בליל הברית, אבל בגלל שזה חל בשבת, אם זה חל בשבת, שבת, היא השבת עצמה שומרת. אבל אם נאמר שהלימוד שלו למילה בשביל שהוא ישמע דברי תורה, ולכן אנחנו עושים הרי את הלימוד דווקא במקום הברית, דווקא במקום הבית היולדת, דווקא במקום שהתינוק נמצא, אלא אם כן יש מקרה חירום, מקרה שלא מסתדר, אז אפשר לערוך את הלימוד בבית הכנסת, וגם זה היה לנו כמה וכמה פעמים שנשאלנו בדבר הזה, וככה ענינו שהלימוד שלו למילה זה עניין זכות לתינוק. אם עושים את זה באותו מקום, ודאי שזה מועיל יותר, וככה הפשטות של דברי הזוהר בפרשת לך לך בדף צדי בית עמוד. אבל גם כשלא עושים את זה באותו מקום, אלא זה נעשה במקום אחר, לזכות אותו התינוק, לזכות היולדת, ודאי שזה מועיל. לפי זה, מה לי ליל שבת? מה לי יום חול? גם בליל שבת, הלימוד הוא יועיל, והוא כל שכן בליל שבת, כל שכן בקדושת השבת, כמו שכתוב ברשש בכמה וכמה מקומות, דוגמה למשל בספר מהר שלום בדף י"ח, שזכות הזמן, הרשש כותב, יש לזה מקורות ברבנו הארי וגם בזוהר הקדוש, בתרומה קוף למדבר ועוד, שהזכות של הזמן הוא מאוד מאוד מועיל. למשל, יש לשון בדברי הרשש שכתוב שם שאין זכות בכל ה-24 שעות כמו בחצות הלילה. אם אתה תביא 10 לומדים שילמדו בליל שבת אצל הבית שלך, איפה שהתינוק נמצא כל הלילה, איזה דבר גדול זה? איזה מתיקות יש לכזה לימוד, איזה מובחר, השעה מאוד מאוד מובחרת. אני זוכר שהיינו בחורים צעירים, היינו הולכים לישיבת נהר שלום מחצות הלילה, עוסקים שם בתורה כל הלילה. היה שם מגירה, היה שם מגירה, כל פעם הייתי מעיין בה, מה היה שם? היה שם כתבי יד של הרב בניהו שיהיה בריא, קלסרים מלאים שהיה כותב שם, היום הייתי אצל מורי ורבי הרב יצחק כדורי, יש לו שם קלסרים מלאים, לא קלסר אחד, קלסרים מלאים, כל פעם שהוא היה נכנס לבית של הרב כדורי, כל מוצאי שבת, הוא היה שואל אותו שאלות. אני זוכר פעם אחת ראיתי שם על העניין של פולסא דנורא, שאל אותו, וכותב, אומר, ושאלתי, והשיב לי. צריך להגיד לו שידפיס את זה, תגידו לו שכבר יש כאלה שיסתכלו בכתבים. בקיצור, היום כבר אמרו לי שזה לא נמצא שם, העלימו את זה משם, שמו את זה במקום אחר. כן. אז היינו באים שם, לומדים תורה כל הלילה, זה כל כך נפלא, כל כך מתוק הלימוד של ליל שבת, אתה יודע איזה יישוב הדעת זה, אבל השאלה האם נכון על פי ההלכה להיות ער כל הלילה. אם אנחנו מדברים על לימוד תורה מחצות הלילה, אין שאלה, אין שום שאלה, לא שאלנו כלום. אבל אני שואל עכשיו, לא מצד שמירה, לא מצד זכות לתינוק רק, האם בכלל מותר לאדם, דוגמה, אדם יש לו חבון, אין לו זמן כל השבוע לעשות תיקון קראת. אם אדם עשה אבון, שהאבון הזה חייב קראת, הוא צריך לעשות תיקון קראת. מה זה תיקון קראת? כתוב בשער רוח הקודש, להיות ער כל הלילה ולעסוק בתורה. רבנו ארי התייחס לזה בשני מקומות, לגבי ליל שבועות וליל הושענא רבה, שיש עניין גדול לאדם לא לישון כל הלילה. אבל לא מספיק לו לישון, הולך בטל כי ישן דמה. ללמוד תורה כל הלילה, סדר לימוד מיוחד. דוגמה, יש תיקון הנפטרים, או יש תיקון לחולים. יש הרבה מה לקרוא, עיד רערה, בעיד רזות, התרי"ג מצוות, כל התהילים, הקפות, שופרות. זה כל הלילה לוקח ללמוד את זה, וגם ביום צריכים ללמוד את זה בערך עד 10-11 בבוקר. אפילו אם אתה קורא טייס, זה לוקח זמן, לוקח זמן לקרוא את התיקון הזה. לא מוצאים זמן לעשות תיקון קראת רק בליל שבת. האם מותר לאדם להיות ער כל הלילה? הוא יודע, יש לו איזה עבור בעבר שהוא עשה והוא חייב עליו קראת. אתם יודעים, הפלא יועץ כותב, הפלא יועץ אומר, הבן של הפלא יועץ מעיד עליו, רבי יהודה פאפו,
הבן של הפלא יועץ, רבי לעזר פאפו עליו השלום, היה גאון הגאונים. כמה שנים הוא חי, מוישה? הפלא יועץ. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. זה פלא פלאות. 42 שנה. זה לא יאומן. בדורות הקודמים, אתה קורא, ואתה לומד את הספרות שלהם, ואתה חושב שהם חיו 100 שנה. יחידים שהאריכו ימים. הרדב"ז זכה להאריך ימים. מרן הבית יוסף זכה להאריך ימים. הרדב"ז חי כ-100 שנה, מה למדת? הבית יוסף חי כ-80 שנה. אבל כשאתה קורא רמק, כשאתה קורא אור החיים הקדוש, כשאתה קורא על הרמח"ל, כשאתה קורא... הרמ"א, רבי משה ישראלי, שיש לזה דעות. דעות לפה, דעות לפה. כן, גאוני עולם, שאתה מגיע, רבי לעזר פאפו, כמה שנים חי? 42 שנה, הוא היה רב בסיליסטריה, היה ענק. היית על הציון שלו? למה לא לקחת אותי? למה לא לקחת אותי? פעם הבא תיקח אותנו, ניסע ביחד, יש לי חשק מאוד גדול להיות אצלו. הוא הבטיח שמי שיבוא אצלו, יהיה לו ישועה. בקיצור, הפלא העץ. כן, אמת. אז הוא עליו השלום, תראה כמה ספרים כתב. יש לו ספר מפורסם, כולם לומדים אותו, פלא יועץ. מורבי סיפר לי שהרב יעקב מוצפי עליו השלום, כל יום בין מנחה לערבית, במקום שאנשים התבטלו, היה קורא להם או בספר כל ססון, סיים את זה, היה פלא יועץ. מסיים פלא יועץ, כל ססון. מסיים כל ססון, פלא יועץ. מי לא לומד פלא יועץ? כמה אנשים אני מכיר, זוגות, שלומדים כל יום בבוקר, אוכלים עם האישה או בערב, לומדים איתה את 10 דקות פלא יועץ. זה כל כך נפלא. זה ספר ששווה לכל נפש. אתם יודעים באיזה אווירה הוא חי? דוגמה למשל, תראה שמה בערך חולה, זה הולך לפי הערכים. תראה שמה בערך חולה. מה הוא כותב? הוא כותב על אבא שלו. אבא שלו קראו לו רבי יצחק פאפו. מזכור אותו האיש לטוב, אבי מורי. שמה היה עושה? אומר שלא עליכם בימי חוליו. לא ידע מתי ימות, אין אדם יודע מתי ימותו. ושוב יום אחד לפני מיתתך, הוא אומר, כל יום, המחזור של יום כיפור נמצא לו על השולחן, והיה אומר, לך אלי תשוקתי. כל יום, ואת כל הוידועים של יום כיפורים, והוידועים של רב ניסים גאון. אומר, כשאנשים היו באים לבקר אותו, אתה יודע, באים לבקר את החולה, מצוות עשה מדאורייתא, ביקור חולים. כל שנה מבקר חולים, אומרת הגמרא בנדרים, נקרא שופך דמים. אומר, היה אומר להם, תראו מה סוף כל האדם. לא פחד, היה אומר להם, תראו מה סוף האדם. אומר, עדיין יראת שמיים, מעיד עליו הבן שלו, רבי יהודה פאפו, הבן של הפלא יועץ, כותב עליו, אבא, אין תיקון ואין איזה דבר בעולם שלו עשה. הוא מגלגול לשלג, הוא מגלגל את עצמו על חרולים, על קוצים וברקנים. ואני מעודי כל הזמן אומר, למה זכה הפלא יועץ שהספר שלו ככה התפרסם בכל העולם? חי 42 שנה, וזכה לפרסם את התורה שלו, שהתורה שלו מפורסמת בכל העולם. הרי יש לו אורות אלים, ספר שנקרא אורות אלים, יש לו ספר שנקרא חסד לאלפים, יש לו ספר שנתפס בכתב יד, בעשרות שנים האחרונות על השס, חידושים פלא פלאות, על ברכות, שבת, עירובין, עוד מסכתות, חודש האביב זה נקרא. יש לו ספר שנקרא יעלזו חסידים על ספר חסידים, יש לו ספר שנקרא אלף המגן, דן ידין, ועוד כמה וכמה, ופלא יועץ, ויש לו שוט שנקרא פלא יועץ. גאון הגאונים הוא היה, ענק שבענקים, חסידה קדישה ופרישה. ואתה שואל למה הוא זכה שהספר שלו, הרי אין, הכל תלוי במזל, הוא כתוב בזוהר הקדוש. אפילו ספר תורה שבה יחל, כך כתוב בזוהר פרבעיד רבה בפרשת נושא. אז למה הוא זכה? אתה יודע למה? הוא מסר את הנפש. הוא מסר, הוא היה שם. הוא זכה למסור את הנפש שלו. טוב נו, כמה חכמים מסרו את נפשם על התורה? אבל הוא ייסר את עצמו, אפילו שהוא היה קדוש, אפילו שהוא היה טהור, אפילו שהוא לא חטא, אפילו שהוא לא פגם, מה עשה? מגלגל את עצמו על קוצים וברקנים, על מה ולמה? לשבור את הגוף, להקדש את החומר, להפוך את החומר שלנו, להפוך אותו לצורה קדושה. לא סתם זכה הפלא יועץ שהספר שלו התחבר והתפרסם בכל העולם כולו, זה פשוט לעניות דעתי. אז אם כך, מה הוא כותב, זה מה שדיברנו על העניין הזה של לא לשם, למה הזכרנו הפלא יועץ? טוב, אז זה גאון, עצום, ענק שבענקים. אז לגבי שאנחנו דנים עכשיו לגבי ליל ברית שחל בשבת, אז יש פה שאלה גדולה, האם אנחנו עושים, מותר לנו להיות נאורים בליל שבת קודש? אתה רוצה לעשות עכשיו תיקון קראת, מותר לך? ליל המילה, שאר הלילות, שאר הזמנים, אבל לבחור אותו בליל שבת או בליל יום טוב, האם יש להתיר או יש לאסור? או למה שנאמר שיהיה אסור? אולי
שחכמים באו ואמרו לנו שמצווה לנו להתענג בשבת. מה זאת אומרת? שהצד צריך להתענג בשבת. אחד מהדברים שיש להתענג בהם בשבת זה בשינה. שינה בשבת, תענוג. אז אם כך, איך יהיה לנו מותר להיות ער כל הלילה בליל שבת? האמת שיש לנו כמה ראיות מרבותינו הראשונים שרצו לומר שיש עניין גדול שאדם לא יצייר את עצמו. ודאי, לא נקיף כרגע את כל הראיות, נביא כמה ראיות מהגמרא במסכת שבת. ראיה ראשונה, גמרא במסכת שבת דף י"ט עמוד א', בשולחן ערוך זה מובא בסימן רש מ"ח. מה כתוב שם? תנו רבנן, אין מפליגין בספינה שלושה ימים קודם לשבת. מה הסיבה? ארבעה טעמים יש בראשונים מינימום. טעם אחד כותב אותו רבנו חננאל, טעם שני כותב אותו עריף, טעם שלישי כותב אותו הבעל המאור, הרן, עוד ראשונים, הבית יוסף הביא בסימן רשמי חטא ברורה לך שם, תראו שבהקדמה של המשנה ברורה לרשמי חטא סיכם אותם. טעם אחד שאומר לך למה אסור להפליג בספינה בשבת שלושה ימים, גם מה זה שלושה ימים? האם הכוונה מיום השלישי? האם שלושה ימים שלמים? או הכוונה מיום רביעי? או הכוונה מיום חמישי? זה נשאיר לשיעורים על סימן רשמי ח', שלוש שיטות יש בבית יוסף בסימן רשמי ח', תראו שאלה, תעיינו. אומרים הראשונים, מה הסיבה שאתה לא תישן, לא תלך שלושה ימים קודם לשבת? הרבנו חננאל אומר פשוט, גזרה משום לצאת מחוץ לתחום, הוא נוסע על ספינה שהיא פחות מעשרה טפחים, והוא יוצא איתה ושט איתה, אז זה בעיה. תוספות אומרים לא, זה לא הסיבה. תוספות כותבים, למדנו בגמרא במסכת בצד אף למדבר, יש לנו סוגיה שמה שאסור לאדם לשוט בשבת. אומר, אם אומרים תוספות, אם תתיר לאדם לנסוע בספינה, אז הוא יבוא גם כן לשוט. לכן אמרו שלושה ימים כבר לפני שבת, אל תשוט. בעל המאור אומר טעם אחר, והטעם המקובל, זה מה שהריף והרמב״ם אמרו. הריף כותב במקום, בסוף פרק ראשון של מסכת שבת, וגם הרמב״ם בפרק למד, הלכה י' ג'. מעניין שבסוג הדדוכתא שהוא דיבר על זה בפרק כ"ד, הוא לא כתב את הטעם. אבל בפרק למד שם הוא כן כתב את הטעם. שם הרמב״ם כותב והריף כותבים, משום עונג שבת. הרי כשאדם נמצא בים, בספינה, יבוא לו סחרחורת, יבוא לו חולשה, חולי ים. זה חולי מאוד קשה. חולי מאוד מאוד קשה. כן, אני כשהגעתי לטבריה, אז אמר לי משם מישהו, מתי שאתה רוצה, יש לי חוף. אמרו לי את זה כמה, אחד מהם. מתי שאתה רוצה, יש לי חוף, יש סירות, יש הכל, תבוא עם האישה, תבוא עם הילדים, תבוא עם החברים, נפנק אותך, מה שאתה רוצה, תמיד, תבוא, הכל פתוח בשבילך. טוב. קיצור, אחרי שנה, אחרי תחנונים, הוא ביקש ממני לא פעם, לא פעמיים, כמה וכמה פעמים, תבוא, תבוא, תבוא. עמדתי טוב, יאללה, אני הולך. טוב, נוסע איתו בספינה, מביא לי סירה פרטית, עולים עליו, ויאללה, עוד רבינו עם, השם אלוקנו עלינו, ומעשה עלינו כהנה, עלינו מעשה אלוקנו. אני אחרי חמש דקות, אמרתי לו, מחילה, כואב לי הראש. אומר לי, לא, כואב לך הראש, כי לא התרגלת, בוא תראה את הים, תראה. אמרתי, טוב, יאללה, על החיים ועל החיים. בוא ניכנס לתוך הלוע. נכנסנו לתוך לב הים, נפלה לי הכיפה שם, עפה ברוח, הוא נסע מהר. אומר לו, אני לא עושה זאת עד שאני מביא לך, אני ארד לעומק הים, אני אביא לך את הכיפה הזו. הצליח להביא אותה. רבע שעה, השאיר אותנו ככה, זה סיפור שלם. אמרתי, אדוני, זה הפעם הראשונה, וזה גם הפעם אולי האחרונה שאני נוסע. מה זה כאבי ראש? מה זה דברים האלה? לא יודע מה הנאה יש בזה. לא יודע איזה הנאה. תן לנו ליהנות מהתלמוד, תן לנו ליהנות מלהבין סברה בגמרא. באמת אני אומר לכם, אנשים לא יודעים איזה תענוג יש בתורה, איזה עומק. אמת. ללמוד על יד הים אתה צודק, אבל ללמוד בתוך הים, איך אפשר ללמוד שם? אני לא יודע. ובני ישראל באו ביבשה בתוך הים. גם הים הקדוש ברוך הוא עשה את זה יבשה. יכול להביא להם, יכול לברות להם ספינות ולהעביר אותם. לא רוצה שיהיה להם כאבי ראש ויש את פסח. בקיצור, אז זה כתוב שם, שלמה לא מפליגים בספינה שלושה ימים קודם השבת? משום עונג שבת. מה אתה רואה מפה? מפורש. שלא יהיה לך צער. מה הקשר עכשיו אני נמצא יום רביעי, אני לא אפליג בספינה? למה? בשביל שלא יהיה לי כאבי ראש בשבת. זאת אומרת, תעשה לך תצדקה שלא יבואו לך קשיים
בשבת. אז אתה רואה מפה שחכמים חששו לזה. עוד דוגמה, כתוב בספר התרומה, הביא את זה מרן הבית יוסף. עוד יותר לפני יש, בסימן רש פחת. בסימן רש פחת, מה כתוב שמה את המחלוקת בירושלמי במסכת שבת פרק תתבר הלכה גימל. האם מותר לאדם, למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השבת? מחלוקת רבי חגי וחברו, האם לא נתנו שבתות, האם תומים לישראל בשביל שעסקו בתורה בלבד, או לא נתנו שבתות, האם תומים לה בשביל אכילה ושתייה? מחלוקת בגמרא. אומר הבית יוסף, בסימן רש פחת, בהתחלה, בסעיף, בהתחלה. על ההתחלה, אומר הבית יוסף, הוא פירש בתנחומה, שמה המחלוקת שלהם? אין לנו מחלוקת, לפליגה, הלנה להו, אלה לתלמידי חכמים שכל השבוע היו עסקים בתורה, הם שוב יתענגו ויאכלו ויושתו, אבל אלה שלא ישבו ועסקו בתורה כל השבוע, אל יבואו וילמדו כל השבת. כך כתוב הבית יוסף, מה אתה רואה מפה? שהחמירו בדבר הזה שאדם צריך להתענג ביום השבת. באמת, מה אנחנו רואים בסימן רש פי, וככה אנחנו רואים בברן, בגמרא במסכת כתובות, בדף סמך ב' עמוד ב', הגמרא אומרת שמה, אמר רב יהודה, אמר שמואל, עונה תלמידי חכמים אמת. אומרת הגמרא מלילי שבת ללילי שבת, קורא על זה, אתה מקרא הוא פירו יתן ביתו. אומר רשי, מה פירוש פירו יתן ביתו? אומר רשי שמה, אומר רשי, אולי בלי נדר, אם אפשר להביא גמרא כתובות, נקרא את לשון רשי, רשי כותב שם, שכל העניין של השבת קודש, אומר רשי, ניתנה לתענוג, כך לשון רשי שמה, לתענוג ולהנאה, להנאת הגוף. כך רשי כותב, בערך באלו המילים. תודה רבה. שר כוח. אומר רשי, הנה סמך ב' עמוד ב', פה. אומר רשי, מערב שבת, שולל תענוג ושביטה והנאת הגוף. שמעתם לשון רשי? מה זה ליל שבת? ליל תענוג, שביטה והנאת הגוף. דומה לזה רשי בביצת דפת זין עמוד א', בדיבור מתחיל נשמה יתרה, ששמע רשי גם כותב שהעניין הזה של האכילה, שברגע שיש לך נשמה יתרה, אז מן אתה יכול לאכול יותר. אני בשיעור אחר ערכתי בעריכות בסייעת הנשמה לבאר את דברי הרשי הזה. מה פירוש? אם יש לי נשמה יתרה, זה סיבה לאכול? זה סיבה לא לאכול. אם אני יותר רוחני, נכון או לא? אם אני, לכאורה, זה לא מובן הרשי שם בביצה ופה. מה פירוש? זה לילה של, של, של תענוג הגוף. עד רבה, אם יש לי נשמה יתרה, זה לילה שהיא, הפשטות שרשי מתכוון, אז מילי זה לילה זקה. אם זה לילה זקה, אם זה לילה של נשמה יתרה, ממילא הגוף יכול ליהנות. ביום חול, הוא לא יכול ליהנות כל כך. אבל ביום שבת הוא כן יכול ליהנות. לא ניכנס לזה כרגע, יש לי ביאור על פי פנימיות של הדברים. בפנימיות של הדברים, רשי לעניות דעתי מתכוון למשהו אחר, אבל לא ניכנס לזה כרגע. עיין שם. אז מה רואים שם ברשי? שמה זה ליל שבת? זה לילה של תענוג. אם זה לילה של תענוג, אז איך אני יער כל הלילה? זה יגרום לי צער. הרן באמת שם, הרן על דברי הריף, שם במקום, הרן שואל שאלה, שואל הרן, כשהמשנה שם מדברת על מצוות, על מצוות ייחוד, וזה מרן מפורש שיש לך, גם סוגיה באבן העזר, וגם סוגיה באורח חיים, באורח חיים סימן רשמם, גימטריית דולר, וגם באבן העזר יש לך את זה, בסימן עין ה', אז שם עין ו', אז שם שואל הרן בחידושיו על דברי הריף, למה המשנה כשדיברה על מצוות, על המצווה הזאת, למה היא לא כתבה את זמן מצווה של, של תלמידי חכמים? הגמרא שואלת, או נתן תלמידי חכמים, אמתי, אמר עבודה אמר שמואל מליל שבת לליל שבת. זה הגמרא מדברת, אבל המשנה שמה שמדברת בהלכות האלה, המשנה לא כתבה. שואל הרן, למה המשנה השמיטה דין כזה פופולרי? ככה שואל הרן במקום. מתרץ הרן, אומר, אתה יודע למה המשנה לא הביאה את זה? כי פעמים שתלמידי חכמים יש להם סוגיה הלכתית והם לא הספיקו לברר אותה כל הצורך ביום חול, אז הם ערים כל הלילה בליל שבת מנדדים שינה מעיניהם, ובשביל זה המשנה לא כתבה מתן שתלמידי חכמים הם את מליל שבת לליל שבת. הגמרא באה וחידשה את זה, למה המשנה לא נקטה את זה? כי פעמים שתלמידי חכמים לא ישנים בליל שבת. מה אתה רואה מפה מפורש? מהרן הזה שמותר לאדם להיות ער כל הלילה, אחרת איך היה הרן אומר, אבל מרשי משמע, לכאורה לא כך. אני שומע מה שאתה אומר, וזה נכון מה שאתה אומר. אבל אנחנו נגיע לזה, ואנחנו אומרים, באשר פריו, ייתן בעיתו. אתה צודק מה שאתה אומר, סברה נכונה.
עכשיו, בוא נראה עוד ראיה. מספר התרומה, בית יוסף בהלכות כושר, סימן שני י"ז. היום אנחנו עושים קצת סקירה על הבית יוסף. מי שלומד בית יוסף, תדעו לכם, יש לו ראש ישר. האדם יכול ללמוד כל השוטים, כל הספרים, אפילו ייתן לך שיעורים בהלכה. אם לא ילמד בית יוסף, יהיה טמבל. לא יהיה לו ראש ישר, הוא לא ידע לפסוק את ההלכה. הוא יגיד לך מה אותו שוט כתב, אם אדם לא ילמד בית יוסף לפי סדר, לא ידע, לא יבין. זכינו ללמוד, רבי אהרון, הלכות, איך הוא זוכר? הלכות יאי נשך, למדנו חברותה. יש לך ראש מעיין, ראש ישר יש לו. למדנו, לפני שנים, חברותה ביחד. בקיצור, אז הבית יוסף שם מביא בשין י"ז, בלכות כושר, את דברי ספר התרומה. ספר התרומה שם מביא על סנדל המסומ... בסוגיה של סנדל המסומך, סנדל דרבנן, בגמרא במסכת שבת דף יבוק, דף קוף י' ב' עמוד א'. ספר התרומה כותב שהתלמידי חכמים, כך מביא שם בית יוסף, שהתלמידי חכמים כל השבוע לא חולצים את מנעליהם. שמעתם? תלמידי חכמים, אומר ספר התרומה, כל השבוע לא חולצים את נעליהם. כל השבוע הם עם נעליים. למה? כמנדדים שינה מעיניהם, אין להם זמן לפתוח את הסרוכים, לסגור את הסרוכים. לא, כל השבוע. מתי הם פותחים את הנעליים שלהם? בליל שבת. מה אתה רואה מפה מפורש? שבליל שבת זה הזמן שפותחים את הנעליים והולכים לישון. יפה להסמיך לזה את רש"י, רק אני, שנייה, שרש"י כותב בעבודה זרה, דף ט"ז עמוד ב', בדיבור המתחיל פתיהו קמה, שרש"י כותב שמה שדרכן של תלמיד, בלי נדרים אי אפשר, אני מוכן לתרום, שיהיה פה שס קטן, זה טוב שיהיה. לפעמים אתה רוצה לבדוק בדיוק לשון רש"י, שבדיוק עולה לך באותו רגע וצריך לפעמים, כדאי, אפשר, אם יש מבחינת הבית הכנסת, אם יש אפשרות, אני יש לי כמה סטים, אני יכול להביא בלי נדר סט אחד, שיהיה פה, לאו דווקא לי, לכל הרבנים, שיש פה זה נוח, שיש לאדם שס, אני ככה תמיד, אני כשהייתי נותן שיעור התורה עד היום, גם בבית שען, גם בטבריה, הייתי נותן, מאחוריי, היה לי את כל השס ותנך. כל הזמן, וגם רמב״ם. רמב״ם שני חלקים, שהכל ביחד, רמב״ם, שס ותנך, אם תדע את זה, אתה מסודר. וזוהר צריך להיות פה. לא, גם זה צריך להיות פה, הכל צריך להיות פה. הכל היה על ידי, זה ככה זה. בקיצור, נחזור לעניין שלנו, אז רש"י כותב שם שדרכן של, למה פתיהו קמה? תלמיד חכם נקרא כלי שחור? תלמיד חכם נקרא פחם? איך אמר לו שם? ניכר עליך שפחמי אתה. בגמרא בברכות כ"ח עמוד א'. נכון. אז מה, זה תלמיד חכם? ככה הוא נקרא פחמי? נכון, שם יש שני פירושים, התשבץ אומר משהו אחר, ואנחנו, יש לנו פירוש אחר. האם הכוונה שהיה עבודה שלו ככה? בפשטות של הגמרא ש... שהוא היה שחור, ככה הגמרא אומרת במסכת חגיגה דף כ"ב עמוד ב', ששחירו שינה מפני תעניותיו, מה? התשבץ כותב שזה היה העבודה שלו, אבל רש"י לא מסביר ככה, בגמרא הראשונים האחרים לא מסבירים ככה. שהכוונה היא שאתה פחמי, שאתה משחיר את עיניך על התורה, כמו שהגמרא אומרת בעירובין בפרק ב', הגמרא אומרת שמה שאין דברי תורה מתקיימים אלא במי שמשחיר עיניו על התורה כאוהב. כך לשון הגמרא בעירובין כ"ב עמוד א' בשליש העליון. אז זאת אומרת, פחמי אתה שאתה משחיר את עיניך על התורה, שנהיה לך כבר שחור בעיניים, שכבר אתה מרוב מאמץ ומתאמץ ומתאמץ על התורה, כי אם אדם לא מקיא דם ולא מתאמץ על התורה, התורה לא נקנית בו. אין כזה דבר אוקוס פוקוס. אדם ישן, שלום עלייך נפשי, ובבוקר יתעורך ויגיד, וואו, כל השס, בא מישהו הביא לי זריקה, זריקת חיסון, הכניסתי את כל השס בכל היד. אין כזה דבר. לכן אמרו, עם הארץ, אימת שבת עליו, במסכת דמי הזה. הם אמרו בדרך צחות, על הדור הזה, דור המחשבים. אז אמרו, עם הארץ, אימת שבת עליו. אתה רוצה לדעת תלמיד חכם, תשאל אותו ביום חוב, בשבת את השאלה. אז אין לו מחשב לידך. אז תראה אם הוא ידע לענות לך או לא. טוב, אנחנו לא באים לבדוק תלמידי חכמים. זה רק בדרך צחות. כולם קדושים, כולם אהובים, כולם ברורים, כולם תורים. אשריהם, אשרי חלקם. שילמדו עם המחשבים, רק שלא מחוברים לזה. די בכל אתר ואתר. אז נחזור לעניין שלנו, מה אתה רואה שם ברש"י הזה, שתלמידי חכמים, למה רש"י כותב, למה תלמיד חכם נקרא כלי שחור, שלא מחליף את הבגדים כל השבוע? כלומר, אין לו זמן לכבס את הבגדים. כמו שכתוב בעבוד רבי נתן פרק י"א, ומי אתה מוצא תורה, אם נבלת בהתנשא, במי שבגדיו, יש לו לשון עבוד רבי נתן שם, בגדיו צועים. אז הרבי אברהם, רבי יצחק פלאג' יש לו חיבור על עבוד רבי נתן, באבות הראש, אז שם הוא מדבר על זה. מה, תלמיד חכם שיש ערבב על בגדו חייב מיטה, גמרא אומרת בשבת ק"ד, מה פירוש בגדים צועים? הכוונה שאין לו זמן כל השבוע, אז הוא מחלק בין תחילת לימודו לבין אחר כך.
יש בזה דיון שלם. בכל אופן, מה אנחנו רואים שמה? נכון. מה אנחנו, נכון, זה גמרא בברכות דף. מה אנחנו רואים שמה? רואים בכל הסוגיה הזאת שאנחנו הבאנו עכשיו את ספר התרומה, יש משמעות ממנה שתלמיד חכם לא חולצת מנעליו כל השבוע, כלומר הוא מנדד שינה כל השבוע, אבל בשבת הוא הולך לישון. מה אתה אומר בי? לא, אין ראייה להתיר משם, אני רוצה להגיד. אין ראייה, אבל אין ראייה, לא, אני רק רוצה להביא משם שיש אסמכתה, אסמכתה לזה שתלמיד חכם בליל שבת היה הולך לישון. לזה ודאי יש ראייה, נכון? אם אתה כבודו מסכים, אם לא, לא. יפה אמרת, ככה סידורו של שבת אומר, וככה היו צדיקים באמת גדולים, כמו רבי חיים סינוואני, ככה מעיד הרב דוד יהודה יפה עליו השלום בעוד, שהיו ישנים כל השבת, ושאמרו בני ישראל גם הרב דוב קוק, מטבריה, במשך שנים על גבי שנים, מתאמץ שלא לישון כל השבת. כן. טוב, זה צדיקים, זה יחידי הדורות. אנחנו דנים עכשיו בחינת ההלכה, האם זה מותר או אסור. אז ראינו כמה וכמה ראשונים שדיברו בכללות, לא ספציפי על הסוגיה הזו, אלא בכללות, לא שאדם צריך להיות בשבת בעונג, ולא להיות בצער. כמה תרחו הפוסקים בסימן רשפחת ליישבת מנהגו של רבי עקיבא, שהיה בוכה כשהיה קורא את שיר השירים. אז עכשיו ניכנס לעובי הסוגיה. הראשון, אני חושב שדן בשאלה הזו, זה הגאון רבי חייא פונטרימולי. רבי חייא פונטרימולי, בעל שאלות ותשובות ספיחית בדבש, יש לו שתי תשובות על הנושא הזה, גם בסימן חף דלת, גם בסימן חפה, הוא בנו של הגאון בעל השבט בנימין. שבט בנימין זה ספר כולו מדבר על דיני שטרות. דיני שטרות זה אחד הסוגיות הקשות ביותר, גם במסרת גיטין, גם במסרת כתובות, בדף י"ח ועלה, זה אחד הסוגיות המורכבות. הוא כתב ספר שלם בכל דיני שטרות. איך כותבים שטר, מה דין כך, מה דין החתימות, זה באמת סוגיות שצריך באמת להקידם בשביל זה. זה לא שאתה תשב רגל על רגל ואתה תבין את הסוגיה, בחלום הלילה בצאת הכוכבים. הוא בן שלו, והוא היה חבר בדין באיזמיר, בטורקיה, ענק שבענקים. הוא אבא של שבט בנימין. מי הבן שלו? צפיחית בדבש. מי הבן של הצפיחית בדבש? בעל הפתח הדביר, רבנו חיים בנימין, פונטרימולי, גאון הגאונים, כתב חיבור על כל ארבעת חלקי שולחן ערוך. מה שנתפס לנו זה רק חלק מהחיבור שלו, כי השאר נשרף. רבי חיים פלאג'י כותב בזה ומקומן, אומר שאני מצטער על הכתבים של פתח הדביר שנשרפו בשרפה הגדולה שהייתה בשנת תרש א', יותר מאשר הספרים שלי. ושם נשרפו כתביעת של רבי אליהו כהן מזמיר ועוד. והבן שלו, מי היה? בעל רבי אברהם פונטרימולי, בעל מחבר ספר אשר לאברהם. יש לו עוד בן, כתב ספר פנים במשפט, רבי ישעיהו יוסף פונטרימולי, על חושן משפט, פנים במשפט. יש לו ספר פני יוסף, על התורה, על ההפטרות, גאונים. זה משפחה של רבנים, משפחה של גאונים. והוא בעל הפתח הדביר, יש הספד של רבי אברהם פלאג'י בספר אברהם את ידו, בדרוש השביעי שלו להספד. הוא כותב שם שהסיבה של רבי חיים פונטרימולי נפטר, בגלל שלא עליכם, הוא לא יכל לעמוד בסבל ששני בניו נפטרו לו עליכם. שני בניו היו מעורי העולם, גדולי העולם, ונפטרו על פניו, הוא לא יכל לסבול את הצער ולא עליכם נפטר. ענק שבנקים. אז הוא הצפיחית בדבש, דן בשאלה הזו, האם אדם בליל שבת יכול לעשות תיקון קראת או לא? לעסוק לימוד בתורה כל הלילה. אמרתי ואני מגדיש שוב, אנחנו לא מדברים על מי שישן וקם בחצות הלילה. אנחנו מדברים על כל הלילה לא לישון בליל שבת. האם הדבר הזה מותר או שמש לאסור משום עונג שבת? אז תראו כמה ראיות, וכמובן אני אביא את הראיה וישר אתם תדחו אותה, אבל הוא בעצמו בסוף ידחה אותה, ואז ככה תהיו רגועים. בכל אופן, אבל אם אדם אני אגיד את הראיה ויש לכם מה לדחות, אני אשמח לשמוע. יש לנו כמה ראיות לזה. אז אומר, ראיה אחת, ליל שבועות. כשחל ליל שבועות ביום שבת, לא פה, בארץ ישראל. ארץ ישראל יחול לעולם רק ביום שישי. אבל בחוץ לארץ, יום טוב שני של גלויות, זה חל. אז הוא שואל הרב, אומר הרב צפיחית בדבש, הוא אומר, תראה מה הדין בליל שבועות, יום שני של שבועות, יום טוב שני של גלויות שחל בשבת. האם נעורים כל הלילה או לא? הוא אומר, מנהג ישראל תורה הוא שנעורים בליל שבועות. הרי בחוץ לארץ עושים יומיים, הרב חידה, הרב בן ישחיים משבח אותו בפרשת במדבר, שהיה ער שני הלילות, גם כשהיה בגיל 80 ועוסק בתורה כל הלילה, ואת שני העדרות, עדרה רבה ועדרה זוטה. בלי כל מיני ארטיקים באמצע וכל מיני גלידות. היה יושב, עוסק בתורה.
אומר הרב צפיחית בדבש, רבי חייא פונטרימולי, הנה לך ליל שבועות שחל בשבת. בכל זאת מנהג ישראל תורה הוא לעסוק בתורה כל הלילה, ואין הבדל הרי בין שבת ליום טוב. אומרת המשנה במגילת דף זין עמוד ב', אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש בלבד. אם תאמר שיש בעיה של שינה, שאסור לאדם להיות ער כל הלילה, אז למה לא מצינו לאף אחד מן הפוסקים הקדמונים שיכתבו כזה איסור? שיכתבו כולם שכל אדם מצווה שישן בליל שבת. למה לא כתבו כזה דבר? ולא זו בלבד, אלא שיכתבו שאדם שרוצה לעסוק בתורה כל הלילה, יש עליו איסור לעסוק בתורה כל הלילה. למה אף אחד מן הפוסקים השמיד כזה דין? זה תמיהה. תמיה תמיה יקרא, עד עכשיו לא מצינו אף אחד שיכתוב כזה איסור? זה הטענה שהוא רוצה לטעון. אבל שני הטענות האלה שהוא אומר, הוא בעצמו דוחה אותם. זאת אומרת, הוא טוען שתי טענות. טענה ראשונה, אם ליל שבועות חל בשבת, מנהג ישראל לעסוק בתורה כל הלילה. ועוד הוא אומר, אם נאמר שיש בזה בעיה, אז למה לא מצינו במשנה, למה לא מצינו שמישהו מהפוסקים יכתוב כזה דבר? אבל הוא דוחה את שני הראיה, הוא דוחה את הראיה הזו. למה הוא דוחה את הראיה הזו? הוא אומר פשוט, שנה ליל שבועות, ששם זה סוגיה בדוחתה, יש תיקון להיות ער כל הלילה. כך כותב הזוהר בהקדמה, בדף ח', כך כותב הזוהר בפרשת אמור, דף צדי זין עמוד ב', זאת אומרת, אז שם זה, יש לך קישוטים של הקלה העליונה, ואתה מתברך ב-70 ברכות, ורבנו ארי כותב על זה סודות גדולים. נו, אז במקום שיש סודות, ויש תיקונים, זה משהו אחר. אבל כשאתה מדבר איתי על ליל שבת, כשאתה מדבר איתי על ליל יום טוב אחר, מאיך רציתי להגיד שיהיה מותר? ולכן הרב צפיחית בדבש מצדד לאסור ללמוד ולעסוק תיקון קראת כל הלילה. זה דברי הצפיחית בדבש. בא הבן שלו, הפתח הדביר, באור החיים, בסימן פר, גימטריה זכור לטוב, בסימן רש פי, הוא גם דן בזה, הוא אומר, תשמע, אבא הביא את הראיה הזו, אני אנסה להביא ראיה אחרת. ואז הוא מביא ראיה מהגמרה במסכת יומה. משנה. מה כתוב במשנה במסכת יומה בדף י"ח עמוד ב'? זה ראייה אחת, אחרי זה הוא מביא עוד ראייה מדף י"ט עמוד ב'. מה כתוב שם? כתוב שם במשנה שבליל כיפור, אם היה רגיל לקרות, היה קורה, נכון? הכהן הגדול, שלא היו רוצים הרי ששם יהיה, שלא יראה לו חס ושלום דבר לא טוב, אז היו, כל הלילה היה עוסק בתורה. ואם לא היה רגיל לקרות, היו קוראים לפניו. ואם ביקש להתנמנם, מה היו עושים שם התינוקות של פרחי כהונה? מקים באצבע צרדה. מה זה אצבע צרדה? מחלוקת רשי בתוספות ושנים. רשי כותב שהכוונה האצבע הגודל עם האצבע הזו, אבל תוספות ושנים כותבים והריטב"א כך כותב שהכוונה עם אצבע העמה, כמו שהיום רובה דעלמא נוהגים. כן, זה משהו מיוחד, זה הפרסים יודעים לעשות את זה משהו משהו. איך? יפה. זה עוד ראייה שהוא מביא אותה אחר כך, שבכלל מיום כיפור, בכלל יש דין של חמישה עינויים. אם יש דין של חמישה עינויים, אז אולי גם כן אפשר לטענות, להוסיף בעינויים. באמת זו שאלה שהפוסקים דנו בה בהלכות כיפור. האם מותר לאדם להוסיף טענית על יותר ממה שכתוב? בזה הקשו על אותם גדולים, אם נאמר שזה אסור, אותם גדולים שמו להם אבנים בתוך הנעליים, הרי אין לך בו אלא חידושו, מה שהתורה אמרה לך, חמישה עינויים, חמישה עינויים, זה קשור לסוגיה של קליצו, מה שהגרשה זדן וכו'. טוב, בקיצור, נחזור לעניין שלנו, אז כתוב שם מפורש, שאם הרגיל לקרות קורה, ואם לא, מקים קוראים לפניו, ולא זו בלבד, ביקש להתנמנם, מקים לו באצבע צרדה. אז אומר רבי, אומר הפתח הדביר, מה מוכח מפה? בואי שהבנת את הראיה? מה מוכח מפה? שאם או מוכח מפה שאם אדם רוצה להיות ער כל הלילה, אז זכורה יכול להיות ער. מה לי ליל כיפור? מה לי ליל שבועות? מה לי ליל הברית בליל שבת? או, אין משם ראייה. למה אין משם ראייה? כי שם יש לי סיבה שלמה הוא צריך להיות ער כל הלילה, למה שם יערה בו, השם יצא ממנו תומה. אז כל הסיבה בגלל שם יצא ממנו תומה, ומי שיוצא ממנו תומה, מה כתוב בגמרא בסוף מסכת יומא דף פעת, שזה לא טוב. האם אריך ימים, אם עלתה לו שנתה, איזה ראייה אריך ימים? אבל עליו אחי, תראו בתשובה ברבי עומר, אם מותר לאדם לטבול, אם קרה לו כזה דבר וכו'. אז זאת אומרת, מה אתה רואה מפה? שליל כיפור זה לא ראייה, כי שם יש סיבה למה להיות ער. הלאה וכי, ייתכן לבוא ולאסור.
באמת פתח הדביר הולך בשיטה של אבא שלו. כמו שאבא כתב בצפיחית בדבש, נטע לסדד לאסור, אומר גם אני מצדד לאסור, כי אין ראיה מהגמרא ביומה. בא הגאון רבי חיים פלאג'י בשאלות ותשובות לב חיים, והוא רוצה להביא עוד ראיה. אומר תראה, הצפיחית בדבש, הבאנו את הראיה שלו, נכון? אחר כך הבאנו ראיה מהצפיחית בדבש, מה אמרנו, רצה לדון מאיפה, מיום טוב, מיום טוב שני של גלויות, משבועות. בפתח הדביר הביא לנו ראיה מאיפה, מיומה, בדף י' ח' ודף י' ת'. אומר הפתח הדביר, רגע, לפני רבי חיים פלאג'י, עוד ראיה, בפתח הדביר, אומר, תשמע, אולי יש להביא ראיה מהתוספתא. יש לנו תוספתא בסוף מסכת פסחים. שם כתוב בפרק י', וזה גם בסדר הגדה של פסח, עוד מעט אנחנו נקרא, הגדה של פסח. מעשר בן עזר ורבי עקיבא ורבי יהושע ורבי טרפון ורבי אלעזר בן עזריה שהיו מסובים לבני ברק והיו עוסקים כל הלילה, היו מספרים בסיפור יציאת מצרים כל הלילה עד שהגיע הבוקר, מה אמרו להם? באו נכנסו התלמידים שלהם, רבותינו הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. זה מקם סבא. בקיצור, לא אמרתי את זה בדיוק במילים שכתוב שם בהגדה של פסח. בכל אופן, מה כתוב שם? שהיו מספרים מסיפור יציאת מצרים כל הלילה. קודם כל, רואים אמנם פשטות התוספתא ופשטות ההגדה של פסח, שזה היה חד פעמי. חד פעמי קרה והתאספו כולם בבני ברק ובליל יציאת מצרים וסיפרו כל הלילה ולא שמו לב וככה עסקו בתורה כל הלילה. אומר הפתח הדביר, ייתכן לצדד מפוריה להתיר אם בליל פסח עסקו בתורה, עסקו בלכות הפסח ובסיפור יציאת מצרים כל הלילה, אז הוא עדין גם בליל שבת. אומר לא, אבל אי אפשר להביא משם ראיה. למה אי אפשר להביא משם ראיה? שוב, כי שם התורה אמרה לי שיש מצוות סיפור יציאת מצרים. נכון שבזה שאני אמרתי פסח את מצה ומאור יצאתי ידי חובה, אבל מצווה על האדם לספר כל הלילה בסיפור יציאת מצרים. יש אומרים עד חצות הלילה, יש אומרים עד הבוקר. בא טור ומרן המציאו לנו המצאה בסימן תו פי א' עד שתחטפנו שינה. לא ניכנס לזה כעת, דיברנו בזה שנים שעברו, שיעורים שלמים להסביר וליישב. הרב משה צדק, יש בדיסקים, יש מאות שיעורים הרב בן פרט יוסף, השם יוסיף. אז הרב משה צדקה אומר, חכם משה אומר, אתה יודע מה זה עד שתחטפנו שינה? אין לך נביא לך בלי נדר. עד שתחטפנו שינה, כתוב הרב משה צדקה אמר לנו בשיעור לפני שנים, אומר שלא ילבש פיג'אמה בליל פסח. זה חידוש. שלא ילבש, אומר למה? עד שתחטפנו שינה. אז יש מי שרוצה לומר, עד שירדם על השולחן, לא ניכנס, זה פרטי, זה פרטים בהלכות פסח, עיין שם. לענייננו, שמה יוצא שאף על פי שחייב אדם לעסוק בלכות הפסח בסיפור יציאת מצרים כל הלילה, אבל זה דווקא שמה בסיפור יציאת מצרים, דווקא שמה בליל פסח, שיש לי מצווה לספר בסיפור יציאת מצרים כל הלילה, אבל בליל שבת, שאר ימים טובים, מחיתיתי להגיד שאדם צריך לעסוק בתורה כל הלילה, אדרבה, אולי צריך לישון, זמן שינה בשבת, תענוג. כן? זה דברי הפתח הדביר. מה תקשו לי כולם? מדברי הרמב״ם בלכות תלמוד תורה. אפשר לכאורה לפלפל משם. הרמב״ם כותב בסוף פרק ג' ולא יאבד אפילו לילה אחת מלילותיו. נכון? שאין אדם למד רוב חוכמתו אלא בלילה. אבל גם זה אפשר לתרץ. כי גם הרמב״ם דיבר בימי החול לא יאבד את רוב לילותיו. או הרמב״ם מתכוון שלא יאבד אף לילה אחת מלילותיו. הכוונה שכל הלילה אבל ישן מעט, מעט ישן. וכי הרמב״ם מסתור את עצמו מלכות דעות, שהרמב״ם כתב שמה שאדם ישן בלילה והשינה בזמן הזה ישנה מועילה, ודאי שהרמב״ם לא יסתור את עצמו. אלא הרמב״ם מתכוון לומר שישן מעט ויקום אחר כך, ולא כל הלילה יישב כמו הפנדי ישכב שמה בתוך הצ'רפאיה שלו, בתוך הסמירה, יקום ויתעורר. בא הגאון רבי חיים פלאג'י, שלא, אז הבנתם? זה הבאנו צפיחית בדבש, הבאנו את פתח הדביר, שתי ראיות, ודחינו אותם, גם הגמרא ביומה וגם מלכות פסח. ועכשיו בא הגאון רבי חיים פלאג'י, אומר תשמע, אומר בשאלות ותשובות לב חיים סימן קופי, אומר מפורש, אין לעסוק תיקון קראת ולהיות נאור כל אל שבת, למה? קיימה לנשנה בשבת תענוג אפילו ביום, נכון? שלא נדבר על פי סודם של דברים, שרבי מערך הוא כותב, בשער הכוונות בדף עין דלת עמודה דלת, וגם בפרי יצחיים בסוף שער, בסוף שער השבת, בפרק, סוף פרק א', שרבנו הרי הוא ישן בין שעתיים לבין שלוש, כל שבת, ובשינה הזו השיג מה שהשיג, כידוע עם הסיפור עם התונו של בלעם, כידוע, נכון? אומר,
וכתוב, וכל שכן בלילה, אני אומר לכם רבי חיים פלאג'י, נכון, אז אם שינה בשבת תענוג אפילו ביום, אז כל שכן בלילה, כל שכן בלילה שיש צער הגוף שמצטער, ולא יכול בשבת לעשות דבר שמצטער גופו משום עונג שבת, וכתוב באבות פרק ג' הנעור בלילה, הרי זה מתחייב בנפשו, מפרש שם רבנו המאירי, רבנו מנחם המאירי בבית הבחירה, רצונו לומר, הנעור כל הלילה, כי מי שלא ישן כלל בלילה, הוא דבר המזיק לגוף שמצער הרבה מאוד, אם כן בוודאי לא נכון לעשות. אז מה אתה רואה מפה, אומר רבי חיים פלאג'י, אומר מפורש, שיש עניין שאדם לא יהיה ער כל הלילה, בליל שבת. מה אמרנו מקודם לגבי העינויים של יום הכיפורים, הראיה במסכת יומם, בדף י' ח' ודף י' ת', אז אומר, הוא משיב על זה רבי חיים פלאג'י ואומר, אין ראיה מיום הכיפורים, כי אפילו יום הכיפורים שחל בשבת, מתענים בו חמישה עינויים, ועד רבה מצווה העינוי ולא העונג. זאת ועוד, כי אפילו לא היה יום תענית, והיה מותר לכל להתענג, כמו שאמרנו מקודם, ששמה הסיבה היא משום שלא יבוא תומעה לגופו. זה דברי רבי חיים פלאג'י שמה בשוט לב חיים. כן? לכן, מה יוצא לנו מזה? יוצא לנו מפה ראייה מפורשת, לכאורה, גם הצפחית בדבש, גם הפתח הדביר, גם רבי חיים פלאג'י, כולם הולכים באותו דעה, באותו מהלך, שיש לאדם בעיה להיות ער כל הלילה בליל שבת ולעסוק תיקון קראת. בא הגאון רבי יוסף חיים עליו השלום, בשאלות ותשובות שלו תורה לשמה, בסוף סימן תו ממתת, זו תשובה מאוד יסודית, ואגב, מי שרגיל בכתבי רבי יוסף חיים לומד הרבה יסודות בהלכה, והרבה יסודות בהנהגה, ששם רבי יוסף חיים כותב תשובה בדיוק על הנושא שלנו, האם מותר לאדם לעשות תיקון קראת בליל שבת, ומה הדין בליל המילה שחל בשבת? האם צריך לעשות לו ליל שיבורים או לא? האם יש חיסרון בדבר או אין חיסרון בדבר? ושם רבי יוסף חיים כותב בתשובה הזאת, הוא מביא שכל דבר שלא מפורש בזוהר הקדוש ורבנו האריזל, אז ידע חשן לך חותמת על זה, אז אל תמציא לך המצאות. שם על מה הוא מדבר? שם הוא מדבר על זה שהיו רגילים בשבוע השישי של ספירת העומר, היו רגילים לעשות תיקון קראת כל הלילה. כל הליל שישי לא לישון. אז הוא אומר, אומר רבנו ארי כותב, שכשאדם ישן בלילה, אדרבה, הוא זוכה שהמוחין שלו מתחדשים, והוא זוכה לעניינים גבוהים מאוד, על פי סודם של דברים שירצה יפתח שם יראה. בכוונה אני אומר לכם את המקור, שוט שו, תורה לשמה, סימן תו ממתת, שם הרבי יוסף חיים העריך לבאר על פי סודם של דברים, כמה תועלת שגורם השינה לאדם, כמובן יותר מדי, זה גם לא טוב. אבל אם זה במינון הנכון, בזמן הנכון, השינה מאוד מועילה להתחדשות האדם. ואגב, הרבה צדיקים היו זוכים בשינה שלהם לחדש חידושים, להאיר הרבה תירוצים והרבה יישובים. תשמעו סיפור מבהיל. לפני שנים, מורבי תמיד שיהיה בריא היה לוקח אותנו לצדיקים. כל הזמן, כל הזמן. אחד החכמים שהיינו רגילים ללכת אצלו, אחת לה, זה היה פה חכם נעים. חכם נעים אליהו, היה פה רב השכונה, חכם נעים בן אליהו, אחיו הגדול של מרן הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה. איך קוראים לבית הכנסת שלו? משהיוף, איך קוראים לזה? אה? מושהיוף? כן. פה ברחוב דוד, כן. סבא שלי, שמשלח לו רפואה שלמה, היה מהחברים איתו שהיו לומדים כל יום, חצי יום היו לומדים כתבי רבנו ארי, שמונה שערים לפי סדר, ואחר כך היו לומדים כתבי רבי יוסף חיים לפי סדר, שוט רב פעלים לפי סדר, אחר כך תורה לשמה, כל פעם מעט, ככה, גמרו עשרות ספרים, ככה סבא שלי סיפר לי, אני זוכר שהוא היה הולך שם. והחכם נעים אליהו סיפר למור אבי, היינו איתו, היינו ילדים, אז הוא סיפר פה, עוד לפני שחלה, היה אדם מאוד מיוחד, והדרשן מופלג, וגם כשהיה איזה משהו לא נעים בין הרב מרדכי אליהו לבין החכם אחר, תדעו לכם שהחכם נעים לא היה קשור לזה. לא היה קשור לזה, הוא תמיד היה חי באהבה ואחווה, שלום וראות עם כל החכמים וכולם. גם החכם מרדכי, רק זה היה אותו סיפור לא במצד החכם מרדכי, לא ניכנס לזה. שערי פוליטיקה לא נכנסים אצלנו. על כל פנים לא בשיעורים משתדלים. בכל אופן, כי חבל על הזמן גם, גם זה לא מועיל וגם חבל על הזמן, זה לא נשאר, זה לא... אז הוא עליו השלום סיפר למורבי, אומר תשמע, ליל שבת הייתי בבקשות, אני זוכר שהוא היה מגיע, היה דורש שם, ועליו השלום גם חכם יעקב היה מגיע שם אחריו,
והיו יושבים יחד, ואחר כך בפרט, אחרי שהחכם נעים נפטר, אז הרב יעקב יוסף היה יותר מחמיר לבוא ולחזק את, את הלומדים, וגם היה מדבר שם דברי תורה. אני זוכר, הייתי משתתף שם כל אל שבת, עשרות פעמים, פה בבית הכנסת מוסיוף. החכם נעים מספר למור אבי, אומר, והנה אני דורש שם בשבת, הבאתי איזה פסוק בספר ישעיהו, אמרתי להם מה רש"י מפרש, הבאתי להם פירוש אחר שהתחדש לי, ואני הודעתי, כל כך היה פירוש מתוק ומחזק. אומר, והנה, אחר כך אומר, למחרת, מוצאי שבת, אני הולך לישון, ישן בלילה, והנה, פתאום בא אצלי מישהו, ואני רואה אותו, כאילו בהקיץ. אומר, פסור, אני רדק. אני רדק. אומר, לא הבנתי, התעוררתי, אני מסתכל, אני לא מבין מה קורה איתי. ישר קמתי, נוטל ידיים, התעוררתי, נוטל ידיים. אתה נוטל ידיים, עוד פעם, הוא בא אצלי. אומר לי, חכם נעים, אני רדק. אני רדק. בקיצור, אומר, אני בינתיים מעורפל, אני לא יודע עם מה קורה איתי בכלל, לוקח סידום, ברכות השחר, ברכות התורה, ואז אני אומר, רגע, מה הפירוש? אני רדק. אולי הרדק בא אצלי להגיד על הפירוש של שאני אמרתי על ספר ישעיהו. אז אני פותח ספר ישעיהו, אחרי ברכות התורה, פותח בדיוק איפה שאני אמרתי, רואה את הרש"י, ואז אני רואה שאת הפירוש שאמרתי, הרדק אומר אותו. אז אומר החכם נעים, בא רדק מן השמיים להגיד לי שזה לא פירוש שלך, זה פירוש שלי, אני רדק. תראה מי חי פה, תראה איזה גאונים. הרדק בא אצלו, כן נכון, הרדק בא אצלו מהעולם העליון ואומר לו, תשמע, אני רדק. תקשיב, אם היה אדמור מספר כזה סיפור שקרה לו, אתה יודע כמה היו עומדים בתור. ותראה מי חי פה בשכונה, איזה צניעות, אפילו חליפה ארוכה מעולם הוא לא לבש. חכם נעים לבש כובע קנץ' קטנצ'יק, בלי שוליים רחבות, עם חליפה קצרה, ככה, פשטות, ענבה. אני זוכר כילד, איך בכל הזכרה שהיו מזכיר, תמיד היה כתוב, חכם נעים בן אליהו, כל הזמן היה כתוב, חכם נעים, כל הזמן, היה איש נעים, נעים. היה גאון, מקובל עצום. סבא שלי, ממי למד לכבן בנר חנוכה, את כל הכוונות, מטבע, ברכה ממנו. עד היום הסבא, הדבר היחיד אני חושב, או מהיחידים שהוא מכוון, זה בנר חנוכה. אפילו שהוא למד הרבה קבלה איתו, במשך שנים, הוא אומר, זה נתפס אצלי. ככה הסבא שיהיה בריא אומר. אבל ממי למד? מהחכם נעים. החכם נעים היה מקובל עצום. גדולי מקובלים של היום לא מגיעים לקרסוליים שלו, אבל הם, חביבי, הולכים, שתבח שמו. אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו. אבל הוא חכם נעים, איי איי איי. כן, כן נכון, פה בישא ברכה. כן, היה קשה עליו, נכון. דמעות, עליו השלום. אתה מזכיר לי שהשכן שלנו, השכן שלנו פה, בבית ישראל, שכן של ההורים, היה ראש עיבת מיר, הגאון רב רפאל שמואלביץ, עליו השלום. וכן, רב רפאל שמואלביץ, פתאום חלה לו, עליכם הלך תוך תקופה, ואז כשבתקופה שהוא חלה, כבר היה קשה עליו הדיבור, וכל התורה הייתה לו בראש. כל התורה, אני שאלתי אותו מאות שאלות אולי, מאות, בלי גוזמה אני אומר לכם, בלימוד, וזה הייתי הרבה שואל אותו, כל הזמן הייתי הולך שואל אותו, ועוד חכמים. אז אני זוכר, בימי חוליו, ההורים שלי היה איזה שמחה אצלנו, או איזה חתונה, אירוסין, משהו היה, הוא בא, הוא הטריח את עצמו לבוא, קראת טוב, תראה בן אדם, מה זה מידות של בן אדם, לא יכול לשכוח, הוא הגיע, ושרנו לו, ימים על ימים, דמעות זלגו לו מהעיניים, הוא בכה, הוא התרגש, איך אנשים באמת אכפת להם, איזה מידות, איזה יראת שמיים, איזה, זה גדולי ישראל האמיתיים, מאיפה ניכרים, אתה יודע? במידות שלהם. איפה שהמידות של הבן אדם, שם הוא. כמו המשכן, המשכן היה לו מידות. איפה השכינה שורה על האדם? במידות שלו. אז תראו, רבי יוסף חיים בתשובה הזו כותב כך. גם זאת הודיע לכם,
באמת כדאי לעשות שיעור שלם רק על התשובה הזו, זה באמת תשובה, אני הדפסתי אותה להביא לכם אותה, את התשובה הזו, ללמוד אותה, ואני רואה שהזמן לא מרשה ללמוד את כל התשובה הזו, אבל אני רק קורא לך, כי בתשובה הזו יש לי הרבה הרבה מה לדקדק בה, והרבה מה לפלפל ולסלסל בה, כל מיני דברים, הלכה למעשה בהנהגה ובכל מיני דברים מסוימים שלומדים ממנו, אבל אולי זה נשאיר לפעם אחרת, מה שכן קשור מיוחד לנושא שלנו, שהוא כותב מפורש. גם זאת הודיע לכם שבליל שבת ודאי אסור לעשות תיקון קראת לנדד שינה מעיניו, והרי זה חשיב כאילו מתענה בשבת שמצייר עצמו בשבת, והשם לא ציבל בזה, ולא ניחל אל הקדוש ברוך הוא מזה בכמה טעמים. מה הטעמים? איבא הייתם הקרא, איבא הייתם הסברה, הוא לא כתב, לא קרא ולא סברה. אבל אולי הכוונה שלו בגלל אשר פירו ייתן ביתו, אולי בגלל דברים אחרים, הוא לא כתב מפורש. ולכן, תראו לשון שלו, ולכן אותם הנוהגים לעשות תיקון זה לנדד שינה מעיניהם בליל המילה, וכן בליל היורצייט, כי מה היה המנהג שלהם הרי? שביום פטירת אב או אם, עושים תענית ביום, מרן כותב את זה, מה שאני זכור לי בשלוש מקומות, גם ביורי דעה וגם באור החיים מרן כותב את זה, גם בהלכות אבלות וגם בהלכות בתו קוף סמך ח' אני חושב, גם שמה, בהלכות העניות, לגבי יורצייט, ויש מחלוקת כשזה חל בשבת, האם מקדימים או מאחרים, האם אתה מקדים את התענית ליום שישי או שאתה מאחר את זה ליום ראשון, בכל מקרה, כך או כך, כתוב מפורש שמה, שגם היו נוהגים, מלבד התענית היו נוהגים להיות נעורים כל הלילה לעשות תיקון קראת. לא רק איזה כמה ברכיות, או איזה סעודה עם צילומים, מזכרת מאותו מקום. אלה עושים לימוד כל הלילה. ואני אגיד לכם את האמת, כל כך נפלא, בשנים האחרונות נתפס הדבר הזה, שהנכדים לוקחים סיום שס, ומחלקים את השס, תלמוד בבלי. זה דבר מדהים. זה כל כך תופס תאוצה. ראיתי זה בעשרות מקומות. ומי שלא, זה לאשכנזים, זה כבר מאות שנים, שס משניות. שס משניות כל שנה, בליל היורצייט של הסבא, של הסבתא, עושים לימוד. וזה דבר נפלא. יש פה איזה יהודי, אני לא יודע את השם שלו, קוראים לו משה, אני לא יודע את המשפחה שלו, הוא פרסי. צריך שהייתי בחור, כמה מסכתות סיימתי בזכותו. לא יודע מי נפטר לו, או אבא או אמא, ובמשך כמה שנים, הוא גר פה בשמואל הנביא. אני מדי פעם רואה אותו, ראיתי אותו לפני איזה שבועיים ברחוב, אמרתי לו, תשמע, אתה רבי משה? אמר, כן. מה נפתא מכיר אותי? אמרתי לו, כמה מסכתות זכיתי ללמוד בזכותך. היה משלם על כל דף דולר. אתה יודע, בחור בין 15, 16, 17, כל דף נותנים לו דולר. אדוני, הוא יהיה ער גם כמה לילות בשביל זה. אמרתי לו, תדע לך, כמה מסכתות אני למדתי בזכותך? בזכות הדולרים שהוא הביא. אשרה ואשרה חלקו. בקיצור, אז זה מאוד תפס תאוצה, שאדם יש לו איזה פטירה של בן קרוב, משהו במשפחה, בתוך השנה, אם הוא לא ברחי, גורם לאחרים שילמדו את כל השס, מביא להם כמה עידוד, וזה דבר גדול, זה דבר נפלא מאוד, בפרט אם זה הצאצאים של נפטר או משהו כזה, ודאי שזה מעל יותר. גם אם בן נפטר לו עליכם, כתוב מפורש בקדמונים שהאבא יש לו כוח, לא רק ברא מזכה אבא, גם האבא יש לו כוח לזכות את הבן, כמו שדיברנו במקומות אחרים. זה הראיה, זה אחד הראיות מהגמרא בסוטה שם, נכון, עם דוד ואבשלום, נכון. אז שמה כותב הרבי יוסף חיים, תראו איזה לשון הוא כותב, וכן בליל יורצייט של אב ואם, אם מרע לילה זו בשבת ויום טוב, לא יעשו כן לנדד שינה מעיניהם כל אותה הלילה. שמעתם? כלומר, אם אתה חל ליל המילה בשבת, או ליל יורצייט, בליל שבת, ואתה נוהג לעשות תיקון קראת, הגאון רבי יוסף חיים לא מצדד לאסור, הוא כותב מפורש שאסור. למה איבא הייתם הקרא, איבא הייתם הסברה? מה זה איבא הייתם הקרא, איבא הייתם הסברה? זה צריך לשאול אותו, אבל ככה הוא כותב. ככה כותב רבי יוסף חיים מפורש, צריך לומר, בגלל הסיבות שאנחנו אמרנו. אבל מי שמעיין בשורשם של דברים, רואה שלכאורה יש לשדות נרגה בכל הבניין הגדול הזה שעשינו. למה? ייתכן לומר שכל האיסור שהפוסקים כתבו לצדד לאסור, זה דווקא במקום שמה? דווקא במקום שאדם מכוון לזה. או מה זה מכוון לזה? הכוונה שהוא מכוון עכשיו יותר כל הלילה. אבל אם הוא נמשך, תלמיד חכם, אגב הרבה בכמה מקומות, דוגמה, פסחים ד' עמוד א', דוגמה, יש עוד. שתלמיד חכם שאני צלצו במד רבנן, דמשך שמעת. תלמיד חכם בזמן שהוא לומד, הלימוד שלו נמשך, הוא לא שם לב.
אלא אם כן רבים נמצאים איתו, אז רבים עד כרע הדת, כמובן הרבה עירובין דפגים אל עמוד א'. אז זה אחד. שתיים, יש מקום לומר שמתי יש בעיה, דווקא במקום שיש לו צער מזה, אבל אם זה תענוג בשבילו, מחת תיתי לאסור טיפוק לה, ממה שדנו הפוסקים בשאלות ותשובות מנחת אלעזר ממונקאץ', או בשאלות ותשובות יביע עומר בחלק ו, בחלק ב', ועוד, גדולי העולם שדנו, האם מותר לאדם ללמוד עיון בשבת, הרב חידה בברכי יוסף בסימן רש צדי, עוד, גדולי העולם דנו בדבר, האם יש לצד, לצדד לאסור, איך תלמד עיון, הרי אתה מתקשה ויש לך קושיות ותירוצים, איך עכשיו אתה תעיין בדבר הזה בשבת, זה יגרום לך צער, או אלא בגלל שזה עונג שבת שלא מותר, אז יש מקום לומר שכל מה שכתב הצפיחית בדבש, פתע הדביר, לב חיים פלאג'י, תורה לשמה, ועוד כמה פוסקים שהלכו בעקבות שלהם, למה יש לאסור? בגלל מה? בגלל שיש לו מזה צער, אבל אם יש לו מזה תענוג, כמו שהר"ן כתב, הר"ן שכתב בכתובות בדף סמך ב' שם בחידושי הר"ן על דברי הריף, שהוא כתב שתלמידי חכמים, אפילו שמנדדים שינה, אפילו שהולכים לישון כל השבוע, בליל שבת, שרש"י כותב שזה עונג שבת לישון, שזה לילה של תענוג, בכל זאת, אם יש לו מזה תענוג, אם יש לו מזה עונג שבת, הוא רוצה לתרץ את הקושיה, אין לו מזה נחת רוח שהוא לא למד את הסוגיה, אין לו נחת רוח מזה שהוא לא הספיק את ההספיקים שלו כל השבוע, אז בשבת יש לו פנאי, הוא רוצה לשבת וללמוד, מחיתיתי לבוא ולאסור. למסקנה, כן, יש עוד מה לפלפל בזה, בעוד כמה וכמה סברות, אבל למסקנה, ממה שאנחנו למדנו כרגע, כן, שינה בשבת. יפה, יפה מאוד. יפה מאוד. באמת, הקף החיים פלאג'י אומר שמה שאמרו על שינה בשבת תענוג, זה נאמר רק לצדיקים. הוא אומר, וגם זה, רק לאלה שמכוונים בסודות התורה, הוא אומר, אבל אנחנו? הוא אומר, עד רבה, מצווה להיות נאורים, ומצווה לעסק בתורה כל הלילה, וכולי ואולי, וכולי ואולי, שיהיה לנו, ייכנס לנו איזה משהו לתוך הקופסה הזאת. כמה אנחנו רוצים כבר שייכנס איזה משהו? השבת זה זמן של זכות, כמו שאמרנו. ומה שיצא לנו מפה, באמת שהדעה הרווחת בפוסקים, כמו שאמרנו, באמת שלא עושים תיקון קראת כל הלילה. אף כמינה, שאם חל ליל המילה בשבת, ורוצים לעסוק לימוד בתורה כל הלילה, אפשר לעשות מחצות הלילה עד הבוקר, או לימוד תורה עד חצות הלילה. אם נדון מצד שמירה, אמרנו שיש מקום לומר שהתינוק לא צריך שמירה בליל שבת. אבל אם נדון מצד לזכות אותו, לפי הפוסקים האלה, כמו שאמרנו, או יעשו עד חצות, או מחצות והלאה, או כך וכך. מה יעשה אבי הבן רוצה לעסוק בתורה כל הלילה? אז אני גם העליתי בתשובה בזה, שיש מקום לצדד ולהתיר. זה לא איסור מדאורייתא לבוא ולאסור ולישון. עכשיו, זה בנקודה הזו של ליל שבת. מה רצת להשלים בדקות עד שיבוא הרב? להשלים דבר קטן מהעניין של התיקון חצות. לגבי תיקון חצות, מה יצא לנו בסוף? אז ראינו את רבי חיים פלאג'י שכתב שלא להיות ער, ראינו את רבי חיים פלאג'י שכתב שאם רוצה לעסוק שאם רוצה לעסוק בתיקון חצות, אז אמרנו שרבי חיים פלאג'י כתב שיכול להיות ער, שיכול להגיד תיקון חצות. למה? בגלל שזה לא נקרא יום טוב שלו. אז מה סיבת המחלוקת של הפוסקים שראינו, הרבן איש חי ורבי חיים פלאג'י במועד לכל חי, זיכרונות אליהו מני שהבאנו בשיעורים הקודמים, יסוד המחלוקת שלהם לכאורה הייתה האם ליל המילה נחשב כיום טוב או לא. אם אני אומר שליל המילה כבר אז מתחילה הערה של הליל יום טוב שלו, אז לא יגיד תיקון חצות. וגם זה אמרנו, איזה תיקון חצות לא אומר? תיקון רחל, אבל תיקון לאה כן יאמר. אבל אם נאמר שליל המילה זה לא מתחיל להערת היום טוב, אלא הערת היום טוב מתחילה רק מהיום ולא מהלילה, אינה חינמי, יאמר תיקון חצות. זה יסוד המחלוקת בין רבי חיים פלאג'י והבן איש חי ודעימיו. רבי חיים פלאג'י אומר שליל יום טוב, ליל המילה לא נחשב כליל יום טוב. הבן איש חי יגיד לך שזה כן עכשיו כליל יום טוב. מה זה ליל יום טוב? הכוונה הערת היום טוב. הערה של ליל המילה, של יום המילה, מתחיל מהלילה. באמת, שאתה לומד בספרות של הראשונים, כמו במחזור ויטרי למשל, רבנו שמחה מויטרי, תלמידו של רש"י ועוד, אתה מגלה
שאור ליום שמיני, כלומר עוד לפני, מבעוד יום של יום השמיני, כלומר ביום השביעי, כך כותב גם בזכר דוד ממודנה, אז אבי הבן היה מסתפר, שלא יחכה לליל הברית להסתפר. הוא אומר למה? כבר ההתנוצצות של הברית מתחילה מהלילה, אתה לא מסתפר בליל הברית. באמת היו מנהגים שהיו מסתפרים, אבי הבן היה מסתפר, והיו עושים איזו חגיגה מאוד מאוד גדולה בליל המילה דווקא. טוב, בכל אופן איך שלא יהיה, כך או כך, אותו שאלה יש לנו גם לגבי הדין של הסליחות. האם אבי הבן אומר את התחנונים של הסליחות בליל המילה? הרי מעמוד השחר הוא כבר פותר מתחנון, ואז לא אומרים וידוי. מה יעשה בליל הברית? אני יש לי זה כל הזמן, כשאני מוהל יש לי זה כל הזמן לגבי תיקון חצות הלכה למעשה. מה לעשות? לעשות כמו הבן ישחי או לעשות כמו רבי חיים פלאג'י? אז בהתחלה שאתה מוהל ויש לך אחד מעיר שניים ממשפחה, אתה מרגיש יש לי יום ברית מחר וזה, אז אתה מרגיש שערה וזה, ואתה פותר מתחנון, ובלילה אתה אומר אני הלילה לא אגיד תיקון חצות, תיקון רחל, רק תיקון לאה. אבל שזה קורה לך כבר כל הזמן, אז אתה אומר גם אני לא אגיד תיקון חצות, איך אני אתקרב לקדוש ברוך הוא? איך אני יכול להפסיד את הדבר הזה? אז אני לעצמי, אני לא אומר לאחרים, אבי הבן, יש לך דעת בן ישחי, יש לך דעת רבי אליהו מני, יש לך דעת שאלות ותשובות רבי עקיבא יוסף שלזינגר, בעל לב העברי בחלק אור החיים, חלק א' סימן א', תשובה מאוד קצרה. יש לך דעת הגאון החסיד הפלא יועץ בתשובה, חלק ב' סימן י"ט, שהוא חוכך בזה, האם ליל המילה נחשב כליל יום טוב או לא, והוא כותב ככה, במה שנסתפקו אם בליל שבוע הבן שיש נוהגים לעשות לימוד כל הלילה, אם אמרו תיקון רחל ווידוי, אז הוא כותב כך, יש פנים לכאן ולכאן, יש מקום לומר שכן, יש מקום לומר שלא, אז מה המסקנה שלו? וגם בזה נראה לי דהם אומרים, למה? דעברה, בלכאורה יש לדמותו ללא נערב יום הכיפורים, הרי ביום לא אומרים תחנונים, בכל זאת בלילה, ליל כיפור, אנחנו כן אומרים תחנונים. נראה, דלא דמה, דהתם, מה שחשוב יום טוב ערב יום הכיפורים, למה? כי מצווה לאכול. וכל האוכל ושוטה בתשיעי, כאילו איתן עד שיעי ועשירי, כך למדנו 4 פעמים בשס. ואם כן, אינו חשוב יום טוב, אלא ביום שיעי, שהוא זמן אכילה. אבל כאן בליל הברית, אף על גב בזמן המינה אלא אינה אלא ביום, מכל מקום לדידן דלא אמרנן תחנונים, אלא מפני כבוד בעלי הברית, אף אם אין עושים המינה בבית הכנסת, אם כן, כיוון בלילה אומרים בבית היולדת, שימו לב לראיה שלו, שבבית היולדת היו באים בליל הברית, בליל השמיני, אומרים שם ערבית בנעימות ומגינות, ועושים שמחות ומתקנים הבית, ואבי הבן לובש בגדי שבת, אם כן אבי התחלת, זה שמחה. שמעתם מה הוא אומר? הוא אומר, המנהג שלהם היה שם בבולגריה, איפה שהם היו, אומר שבליל הברית כבר היו באים כולם לבית, ושם היו עושים תפילת ערבית, ואבי הבן כבר לובש בגדי שבת. וכמובן לא היו מביאים בורקס מהחנות, הכל מכינים בבית, וכבר היה התעוררות ושירים, ובערבית היו קוראים לזה בושבחות, מביאים אנשים שנגנו ועושים שירים ומדליקים נרות ועושים שמחה. אומר, תשמע, זה התחלת השמחה, אתה תשב תגיד תיקון חצות שמה? איך תגיד תיקון חצות? לכן הפלא יועץ דעתו שלא אומרים תיקון חצות בבית אבי הבן. זאת אומרת, הבן ישחי הרי דעתו שלא רק אבי הבן לא יאמר, שרק אבי הבן לא אומר, אבל מה בבית אבי הבן? בצנעה כן יאמר. אתם מכירים את הסיפור שהבן ישחי מביא בפרקי אבות שלו? כן. אז הרב בן ציון חזן אומר שזה היה עם הבן ישחי עצמו הסיפור הזה. זה סיפור מפורסם. זה סיפור כמו שכולם מכירים אותו. זה סיפור ידוע, מפורסם. גם מצווה רק עדיף להספיק עוד כמה דברים. גם שם אתה רואה בסיפור, הרב בן ציון חזן אומר שמי זה היה אותו תלמיד חכם שנשאר באותו מקום, לא פגע באותו עשיר. מצד שני אמר תיקון חצות בצנעה, זה היה בן ישחי בעצמו. זה היה רבי יוסף חיים בעצמו. הוא לשיטתו שאומר לך שבצנעה כן אומרים. שמה כן, בצורה אבל שלא ירגישו. נכון, נכון. זה בפרקי אבות הוא מביא בפרק ב'. נכון, זה חכם, זה שולחן ערוך החמישי. אז יוצא שדעת הפלא יועץ, ודעת בן ישחי, ודעת הגאון רבי אליהו מני, ודעת שאלות ותשובות רבי עקיבא יוסף שלזינגר, רק אצלו יש יותר חידוש, שהוא גם מתייחס מהדין של המוהל והסנדק. זאת אומרת, לא רק אבי הבן, אלא גם הסנדק וגם המוהל לא יגידו תיקון חצות, הכוונה לא יגידו תיקון רחל, אבל תיקון לאה, כן יאמרו. מה למסקנה? דעת הבן ישחי, אבי הבן, שלא יאמר. דעת הגאון רבי חיים פלאג'י שהיא אבי הבן, כן אומר אפילו תיקון רחל.
המנהג פשוט התפשט, מה שאני ראיתי, המנהג פשוט שלא אומרים תיקון שאבי הבן לא אומר. מה הדין מוהל? לעניות דעתי. אבי המוהל שלא, או סנדק שיש לו הרבה סנדקאויות, שלא רוצה, שלא, שמונע את עצמו מלומר, יש לו על מה שיסמוך. אבל אני חושב שלעניות דעתי, שמוהל שהוא תדיר מל, בטח שיאמר. גם... כן. אז הנה חינם, היא הסבא של הילד, לא יגיד תיקון חצות אותו הלילה, לא יגיד תיקון רחל, אבל תיקוניה, כן, צריך לומר. אני רק חושב שמדברי ירושלמי יש קצת לצדד. מה ירושלמי בשבת, וגם ירושלמי בבמות בפרק ח' שדנו לגבי כהן קטן, בן שמונת ימים, האם מותר לסוך אותו בשמן של תרומה, משם יש מקום גדול לפלפל, האם הערת ליל המילה, האם הערת המילה כבר חלה מליל הברית או לא? כי שם המשמע שהערת ליל המילה, שהערת המילה חלה מליל הברית, כבר אז יש לו שם תורת ערל, אלא הוא לא יכול למול אותו, כי הוא ביום השמיני ימול בשר אורלתו. אז אם כבר מליל השמיני יש עליו שם אורלה, יש עליו עניין של שמירה, אז מילא גם כן יש מקום לומר שהוא לא יצטרך לומר תיקון חצות, יש מה לצדד ולדון בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב, ונאמר אמן. חזקים וברוכים תהיו להשם.